אני עמוס, אני עובד עם נוד ואנגולר ואופן ווב טכנולוגיז כבר הרבה זמן, משהו כמו 3 שנים עוד מעט כבר, ורואים את ההרצאה? יופי, תגיד, תענו. טוב, אז שמעתם היום הרבה דברים על נוד ועל מין ועל אנגולר ועל מונגו, וזה מגניב, וזה יפה, ואני רוצה לדבר על הווה שהוא אמנם מאוד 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 מעניין, והוא מאוד חדשני נראה כרגע, אבל הוא כרגע הווה, ואני רוצה לדבר קצת על העתיד, ולאן JavaScript יכול להגיע, אוקיי? אז בוא נתחיל מזה, שנבין בכלל מאיפה JavaScript הגיע לעולם. הכל מתחיל ב-95, מקרנה, טוי סטורי, ובראוזר נחמד, עוד מהתקופה שכחול היה צבע לגיטימי, לשים כבקגראונד של דברים. נטסקייפ נביגייטור 2.0 היה פרסט בראוזר שהכיל בתוכו איזשהו סקריפטינג לנגוויג' שדומה להם ג'אווה סקריפט, היא נקרא בהתחלה לייב סקריפט, מוקה סקריפט ובסופו של דבר ג'אווה סקריפט. וג'אווה סקריפט נכתבה 10 ימים, למי שלא יודע, וריפייד בי הכותב שלה, ברנדן אייך, שהיה עובד של נטסקייפ, אחרי זה הקים את מוזילה, ואז הפך להיות שונא גייז משום מה. אבל הוא מתכנת מאוד מאוד מוכשר, והוא כתב 10 ימים בין השישי ל-15 במאי 1995 את JavaScript, מה שכנראה מסביר למה הביטוי הזה יוצא true. ומה שבא אחר כך זה סוג של מפולת שלגים, סוג של כדור שלג. היו לנו בימים של JavaScript כמה ימים שחורים יותר, כמה ימים יותר שמחים, כמו הפעם הראשונה שעשו ספקס לשפה. ופעם הראשונה שהיה ספקס מודרניים, באמת מסודרים, סדורים, כמו שצריך, שזה שנת 99. ב-2004 קיבלנו בראוזר נורמלי, מה שנקרא, שיצר, זה נקרא ה-Second Browser Wars, אוקיי? ב-First Netscape הפסידו, ב-Second Firefox הפסידו, אבל לכרום, למזלנו. ב-2005 אנחנו מתחילים לראות אפליקיישנס שמשתמשים ב-JavaScript בצורה יותר, בוא נגיד זה ככה, חדשנית. אג'קס אפליקיישנס, ואולי המרשים ביותר שבהם גוגל מפס, יצר הבנה בקרב הקהילה שאולי יש משהו בשפה הזאת שהוא מעבר לילדים בני 14 וגיפים של יוניקורנס ואתרי אינטרנט סטטיים ויפים. ואז ב-2008 מגיעה הפריצה הגדולה, בעיניי לפחות, הג'נסיס של מה שאנחנו רואים היום בקהילה, שזה השחרור של גוגל כרום, שמכיל בתוכו את המנוע V8, למי שמכיר. V8 Engine הציג לעולם מה שנקרא JIT Compiling של JavaScript, שזה הפך את JavaScript להיות שפה שרצה הרבה הרבה יותר מהר בבראוזר. הוא הציג עוד כל מיני דברים כמו Rapid Updates, שזה אומר שאנחנו לא מחכים לשחרר גרסאות כמו במשך שנים, אלא אנחנו משחררים גרסאות די מוקדם. ובגלל שה-V8 Engine הוא היה אופן סורס, ובגלל שיש לנו ECMAScript 5, שזה ספקס מאוד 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 טובים, שהשטיחו את כל הבלגן שהיה ב-JavaScript לפני זה, אז מה שבא לאחר מכן, זה ההתפוצצות של יצירתיות בקרב הקהילה. כשהבולט אולי ביותר, הדבר הבולט ביותר שנוצר זה Node.js, ריין דל, מתכנת מאוד מאוד מוכשר, רצה לעשות non-blocking server, שזה אומר
שכל קריאה שמגיעה לסרבר לא בהכרח מקבלת טרד, לא בהכרח חוסמת קריאות אחרות, על ממש, זה שטחי מה ש... איך שתיארתי את זה, אבל בעיקרון. והוא עבר דרך הרבה שפות, הוא ניסה את לואה, הוא ניסה את C, הוא ניסה את C++, הוא ניסה את פייתון, וכשבסופו של דבר הוא הבין שבאמצעות ה-V8 Engine הוא יכול לעשות מה שנקרא non-blocking platform, אוקיי? From the ground, בגלל האופי של JavaScript, אוקיי? אז הוא שחרר את Node.js. 3 שנים הוא החזיק את Node.js די יפה, הפך אותה להיות הפלטפורמה שאנחנו מכירים אותה היום, לפני שהוא העביר אותה לג'וינט, ולאייזק שולה. ו-Node.js משתמש ב-V8 Engine, למי שלא יודע. עוד דבר שמשתמש ב-V8 Engine ומחליף מדי פעם לספיידר מנקי של פיירפוקס זה MongoDB. אוקיי? אז עכשיו אין לנו רק JavaScript שרץ בשרת, יש לנו גם JavaScript שמריץ דאטאבייס. ואז אנחנו מקבלים את תמונת מצב שהיא דומה מאוד להיום, מה שאנחנו מכירים היום בשוק, שזה אוסף כלים שהולך וגדל, אקוסיסטם מדהים, אחד האקוסיסטמים הכי מרגשים בתולדות התכנות בכלל. אנחנו מקבלים עוד קבוצה של פרמורקים, כשמבינים שהבראוזרים גם משתנים, אוקיי? והם הופכים להיות הרבה הרבה יותר מהירים והרבה הרבה יותר יעילים. וזה איפה שאנחנו עומדים היום. היום אנחנו במקום שבו לפרונט-אנד דבלופרס ולבק-אנד דבלופרס יש יכולת להשתמש בג'אווה-סקריפט בצורה די מרשימה, כדי ליצור אפליקציות שהן בעיקר Web-Oriented. שזה אחלה סטטוס להיות בו, אבל אני רוצה לשאול מה השלב הבא. לאן ג'אווה-סקריפט עוד יכולה להגיע? מישהו מכיר את זה? מכיר את פופקורן טיים? כן, מכירים? פופקורן טיים, למי שלא מכיר, זה אפליקציה ששוחררה לפני 50 שנה, שהיא משתמשת בטורנטים כדי לעשות סטרימינג של וידאו. היא השתמשה בפול של איזה טורנט, ובסייט מאוד גדול, כדי לייצר אשכרה נטפליקס, לא חוקי, וזה מאוד עצבן הרבה אנשים, המון. הם נאלצו לסגור, אבל תודות לזה שאנחנו באופן סורס, אז הם, הדבר הזה עדיין חי וקיים, זה פרויקט אופן סורס שממשיך. מי מכיר את ספוטיפיי? יש מישהו שלא מכיר את ספוטיפיי? אוקיי. ספוטיפיי, אולי חברת הסטרימינג כרגע הכי גדולה בעולם, אשכרה מאיימים על ה... חברות האודיו, יצרו שוק חדש שפרצו דרך בצורה מאוד יפה לאודיו סטרימינג. מי מכיר את אטום? יש מישהו שלא מכיר את אטום? אטום זה טקסט אדיטור של גיטאב, שוחרר לפני 3 חודשים, אוקיי? The text editor for the new developer או איך שהם, איזה טאגליין שהם משתמשים בו. ומי יודע מה משותף לכולם? יש למישהו מושג? אוקיי, כן, נכון. אחד, מי אמר? JavaScript? כן, כולם משתמשים באיזושהי צורה כזאת או אחרת של חרומיום, של החרומיום פרויקט, כדי לייצר אפליקציות דסקטופ, אוקיי? ומה הכוונה? הם לוקחים את WebKit כאיזשהו מנוע לרנדר UI, ומשתמשים בו כדי לייצר cross-platform desktop applications, כי WebKit רץ כמו חרום על רוב הפלטפורמות, ואז אנחנו יכולים לקבל, לכתוב אפליקציה דסקטופ פעם אחת, ולהפיץ אותה על איזה פלטפורמה שאנחנו רוצים. ומעבר לזה, אנחנו מתחילים לראות, גם אטום וגם פופקורן טיים, משלבים את Node.js. אוקיי? למה? כי גם Node.js היא פלטפורמה שרצה קרוס פלטפורם, Windows, Linux, Mac OS X, יש לנו WebKit כ-UI, אוקיי? יש לנו את Node עם כל המודולים שלו, אוקיי? כדי לייצר מה שנקרא לוגיקת דסקטופ.
והדבר הזה, למי שהפעם הראשונה עושה אותו, מרגיש קצת ככה. אז כמו שאמרתי, אנחנו רואים את הזליגה של JavaScript מבראוזרים לסרברים, ועכשיו חזרה לדסקטופ אפליקיישנס, אוקיי? וזה נעשה באמצעות שלושה פרויקטים מאוד מאוד מרכזיים, אטום של, מה שעומד מאחורי אטום, נוד ובקיט, מה שעומד מאחורי פופקורן טיים, וברקט של, שעומד מאחורי הברקט אדיטור של אדובי, מי שמכיר, יש עוד כל מיני כאלה, ספוטיפיי משתמשים בכלים שלהם, הם מקמפלים את חומיום בצורה אחרת, ואני רוצה לדבר כרגע על אולי המוביל, שזה נוד ובקיט, שקיים כבר 4 שנים. נוד ובקיט, פותח על ידי בחור שנקרא רוג'ר ונג, תחת אינטל, משתמש בכרומיום ונוד ג'י-אס, כדי לבנות דסקטופ אפליקיישנס, זמין כאופן סורס פרויקט לכל מי שרוצה ושואף להשתמש בו. מה שמיוחד בו הוא שאתה אין הבדל בקונטקסטים, אתה יכול להשתמש בנוד בתוך לוגיקה של ה-UI, למעשה בתוך ה-HTML, וזה מאוד מאוד נחמד בתוך הרנדר טרד, וזה רץ על Windows, Mac OS X ולינוקס. משתמש בפקט ג'ייסון, כמו שכולנו מכירים ואוהבים מנוד. נותן לנו כל מיני פיצ'רים מגניבים, כמו נגיד הווינדו פרופרטי, שנותן לי לשלוט באיך שהווינדו ייראה. נותן לי להשיג, להשתמש בדפנדנסיז מ-NPM, קלאסי לגמרי, כל נוד מודול. ותומך בכל מה שבעצם נוד תומך בו, שזה file system access, ועוד כל מיני דברים, לדוגמה, file system access, ועוד כל מיני דברים, כמו native menus של ה-OS, tray icons, shell execution ו-native windows, אשכרה window של ה-OS עצמו, out of the box, לא צריך לעשות כלום. ובוא נראה איך זה רגע עובד. בוא נסתכל שנייה. אוקיי. אז יש לי פה איזשהו אקזמפל. רואים? אפשר לראות? אוקיי, פקט ג'ייסון, מאוד בסיסי. משתמש בכל מיני דברים מאוד מאוד מעניינים. זה לא כל כך צריך את זה. ומה שאנחנו יכולים לראות זה שהוא טוען איזשהו אינדקס HTML, בתוך האינדקס HTML, HTML קלאסי לכל דבר ועניין, עם אפשרויות של מתחברות לדסקטופ, אוקיי? לדוגמה, file selection, directory selection, ותכף נראה עוד כל מיני דברים אחרים. אני מריץ אותו מהקומנד שלי מאוד בפשטות, מהקומנד ליין שלי מאוד בפשטות, משתמש באפליקיישן שנקרא נוד ובקיט, שאני מוריד, אוקיי? ומכוון אותו לאקזמפל שלי, לפולדר של מה שאני עושה, ואז זה פותח לי מעין חלום כזה. ואנחנו נחכה רגע, אוקיי. ואז זה פותח לי מעין חלום כזה, שאומנם נראה כמו בראוזר, כי הוא בראוזר, אבל אני יכול לעשות לו דברים שלא הייתי יכול לעשות לבראוזר. סתם דוגמה, פולדר סלקשן ייראה ככה, פייל סלקשן ייראה נגיד ככה, אוקיי? וזה כלי חדשני, מבחינתנו לבנות בעצם דסקטופ אפליקיישן בלי בעיה בכלל. בואו נראה עוד כל מיני דברים. בואו לדוגמה, נעלים את הטולבר, נגרום את זה לראות יותר כמו אפליקיישן. אוקיי. סבבה. זה נחמד. אין טולבר, יש עדיין את כל הכלים שיש במק. למק דסקטופ אפליקיישן, פול סקרין וכו'. בואו נסתכל על עוד דברים מגניבים, בואו נעשה נגיד, שימו לב, מכירים את ה-FS מודול של נוד?
ה-File System Module, אתם רואים את זה? אני משתמש בו, אוקיי, כדי לקרוא דברים מהדיסק, כרגע מה-Root Folder של המחשב שלי, וזה ייראה משהו כזה, אוקיי? הוא מדפיס ליסט של הפולדר שלי, של הפולדרים. בואו נעשה דברים יותר מגניבים, לדוגמה, מניוים, אוקיי, נייטיב מניוז, אוקיי, מיי מניו, דיבאג, אגב קונסול לכל דבר בעניין, סליחה, דבלופר טולס של חום לכל דבר בעניין, אני יכול להסתכל אשכרה על ה-HTML שלי, אני יכול להסתכל על הסורסים שלי וכו, כלי דבלופרנט רובסט לכל דבר ועניין. אז הראינו נייטיב מניוז, בואו נסתכל על טריי מניו. בווינדוס יש לכם את זה למטה, בטריי, בפינה התחתונה, במק זה כזה למעלה, למי שמשתמש במק, וזה נראה ככה. אוקיי, אתם רואים את האייקון הקטן הזה שנוצר פה, שיצב נינג'ה, אז אני יכול להגיד לו שהוא יזמין פיצה, והוא יגיד לי קאובנגה, והכל טוב ונחמד, וזה נעשה, סליחה, וזה נעשה ממש בכזה כמה שורות של קוד. הכל מתחיל כמובן מאיזשהו מודול שמאפשר לך להיצמד לדברים האלה, שנקרא nw.gui, מודול שמגיע עם Node WebKit, והאפשרויות הן בלתי נגמרות בתחום הזה, כמו שפופקורן טיים הוכיחו, שהם אשכרה מראים HD videos שעושים סטרימינג תוך כדי, מטורנט. כלי מצוין לכל מי שרוצה לייצר דסקטופ אפליקיישן. אז אנחנו רואים את JavaScript יוצא קצת מהעולם שאנחנו מכירים. מה זאת אומרת? זה נועד לתת לך גישה מעבר לדפדפן. זה נועד לתת לך לייצר אפליקציה שמשתמש מוריד ויש לה גישה שהיא מעבר לדפדפן. לפייל סיסטם בעיקרון, לפרוססים, למה שאתה יכול לדמיין במערכת שלך. זה נועד לתת, לתת יכולות שהן מעבר לדפדפן כדי לפרוץ את גבולות הדפדפן. ואנחנו רואים את זה קורה בעוד כל מיני פלטפורמות, אנחנו רואים את פרויקט מאוד מאוד מעניין שנקרא Node.OS, משתמש בלינוקס קרנל כדי לייצר מערכת הפעלה מבוססת נוד, יהיה מעניין לראות לאן זה יגיע, יש לנו כמובן את Chrome.OS ו-Firefox.OS שגם הם כאילו Web Oriented, ואולי הדבר הכי מפתיע שלמדתי בשבוע האחרון, שאנחנו רואים טכנולוגיות ווב זולגות גם לפלטפורמות שהן מאוד לא הגיוניות. למי שלא יודע, PS4 החדש שיצא, הסטור שלו כתוב כולו ב-WebGL, אשכרה מריץ WebKit, והם אומרים שזה רק הולך וזה ילך ויתגבר, וזה אומר ששוב, כותבים פעם אחת, אפשר להריץ איפה שאנחנו רוצים, וזה חלום, אוקיי? אז זה קצת מעניין, זה נחמד. לראות דסקטופ אפליקיישנס וכזה פלטפורמות אחרות שמשתמשות ב... כן? כן, כן. אתה יכול לעשות פקאג' לדבר הזה, אתה מקבל קובץ אקסה בווינדוס, במק אתה תקבל כזה אפ פייל. זה גם מגיע, יש לך כזה כלי שמגיע עם הנוד ובקיט, שאתה מריץ אותו, קומנד ליין טול, והוא עושה לך פקאג' לדברים. זה לא אידיאלי, אני עדיין, נגיד, אני יכול, כשאני מוריד את האפליקציה שלך, לראות את הקבצים. אז אתה עושה איזה אופסקיישן וכאלה. אז אם אולי הדבר הכי מטריד זה שהקוד שלך חשוף. אבל לנו כמתכנתי ווב אנחנו רגילים שהקוד שלנו חשוף, אז לא נורא. וזה נחמד. זה באמת נחמד, דסקטופ אפליקיישן. זה מגניב, אפשר לעשות עם זה דברים שלא עשינו קודם. אפשר לתת כלים שלא יכלנו לייצר לפני זה. אבל אולי הדבר הכי מעניין שקורה עכשיו בג'אבסקריפט, זה רובוטיקה. וזה נשמע מוזר, כי מה קשור? והתחום הזה הוא היה הדבר אולי הכי חם ב-JS Conf האחרון ולפניו. מישהו מכיר את קבוצת NodeBots? לא? אוקיי. NodeBots זה
חבורה, נקרא להם, שמטרתה היא לקדם JavaScript Robotics. בין היתר הם דוחפים כל מיני כלים. מישהו מכיר את טסל? אוקיי? טסל זה מייקרו-קונטרולר, אוקיי? שמריץ נוד. מה שאומר שאתה יכול לעשות לו דיפלוימנט של כל קוד שיש לך על נוד, כדי לשלוט במשהו כמו 14 רכיבים שונים, מאקסלומטור, תרמוסטטים, סוויצ'ים, לדים, בטנים וכו' וכו' וכו'. מריץ JavaScript out of the box, לא צריך לעשות כלום, רק תדחוף לו קוד של JavaScript והוא יעבוד. ניתן להזמנה כבר עכשיו, השתחרר להזמנה לפני חודש. מדהים, מדהים, באמת מדהים. זה הסברתי. בניגוד נגיד לארדואינו, אוקיי? יש לו זיכרון, אז אפשר להחליט, מי שאתם מכירים ארדואינו, נכון? המייקרו-קונטרולר המפורסם. פה אנחנו לא צריכים סרברים, לא צריכים כלום, אנחנו יכולים לעשות דיפלוימנט ישירות של הקוד שלנו, יש הרבה יותר זיכרון, וזה מדהים, טסל. זה באמת כלי מדהים לייצר איזה כלי פיזיקלי שתרצו. עוד דבר מעניין, ג'וני פייב, מכירים? מישהו מכיר את ג'וני פייב? אוקיי, ג'וני פייב זה פריימוורק בג'אבסקריפט לתכנת ארדואינואים. גם מאוד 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 מגניב, עושה דברים מאוד חדשניים מבחינת כל הקהילה הזאת. שוב, אתה יכול להשתמש בנוד כדי להריץ דברים, אבל אולי הדבר הכי מעניין שיצא לנו לראות בחודשים האחרונים מהבחינה הזאת נקרא Cylon.js. Cylon.js זה פריימוורק של שני אנשים די יזויים, אחד מהם דומה באופן מחשיד לסט רוגן, והם מסתובבים בבמות ומראים את הפלטפורמה שלהם, ולאט לאט פתחה זה היה כזה, אנחנו יודעים לדבר עם ארדואינו, נחמד, ואז הם התפתחו והתפתחו והתפתחו, והיום Cylon.js הוא פריימוורק של JavaScript שמתעסק ברובוטיקס, שמסוגל לרוץ על 19 פלטפורמות שונות. שמסוגל להריץ קוד JavaScripti על 19 פלטפורמות שונות, חלקם מוכרות יותר, חלקם מוכרות פחות. ומה שמעניין בקוד הזה זה שיש לו איזשהו סינטקס אחיד, זה אומר שאני כותב פעם אחת ומתכנת כמה פריפריאלס, אוקיי, כמה רכיבים חיצוניים, מודולים חיצוניים, מרשים ביותר. ואלה הדברים שהוא תומך בהם, למי שמכיר, AR Drone, Arduino, Raspberry Pi, Sphero. איפה מה? איפה אתה רואה? שורה שנייה. כן, כן. מהצוות דיזיינרית איטלקייה שהקימה סטארט-אפ שעושה neuroscience. שהיא לא יודע איך הגיעה לזה, היא עושה כלי לדבלופרס שאשכרה סוג של פריימוורק שמאפשר לך לעבוד עם brain waves. כן, מאוד מאוד מרשים, יש לה TED Talk מאוד מאוד מעניין. אני לא יודע איך הגיעה מלהיות דיזיינרית ללעשות כסדת brain waves. אבל הסטארט-אפ שלה מאוד מאוד מאמן, דב-קיט שאפשר לקנות אותו ב-350 דולר, ואז צריך להתאמן איתו בערך איזה 4 חודשים. אני לא בטוח, יש כמה הרצאות על התחום הזה בטד, אבל תחפש בחורה איטלקייה מרשימה, יפה ומאוד מאוד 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 חכמה כנראה. וכן, 350 דולר נותן לכם דב-קיט שמאפשר לכם להתחבר לברנב, פלוס טריינינג קיט שתצטרכו בערך 4 חודשים עד שתוכלו להזיז קובייה מצד אחד של המסך, הצד השני של המסך. מבטיח, לא בטוח שזה כאילו יהיה אפשר ליהנות מזה בזמן הקרוב, אבל מעניין, אוקיי? אז הם תומכים גם בזה. ליפ מושן, למי שמכיר, זה כזה טרקינג דווייס. פבל, השעון, סמארט וואץ', אופן סיבי, Raspberry Pi, Sphero, המון המון כלים. וזה קצת נחמד,
כי... אוקיי, לחבר'ה קוראים Hybrid Group, הם משתמשים ב-Node.js כדי ליצור את המודולים האלה, אוקיי? זה מודולים של... לכל פלטפורמה יש לך Node Module, שאתה יכול להשתמש בו, כדי להריץ מה שאתה רוצה. יש להם סינטקס מאוד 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 ברור ומושטח לכל הפלטפורמות, תכף אני אראה לכם איך הוא נראה גם. הם תומכים בכמה, ב-14 מודולים, 13 מודולים שונים, אנלוגים, אנלוג סנסורים, בטנים, סרוויים, לדים, you name it. הם תומכים בעוד כל מיני דברים אחרים כמו LCD screen, שלא נמצא תחת ה-GPIO, תחום קצת מוזר, ובואו נראה איך זה עובד. אוקיי. ארדואינו, למי שלא מכיר. רואים? אנשים. אוקיי, ארדואינו הוא מייקרו קונטרולר שמתחבר למחשב שלך, ואז אתה יכול להריץ עליו קוד שדומד ל-C. לרוב מעלים עליו איזושהי פרמורק כדי שתוכל לתקשר איתו, כי הוא... יחסית די כזה low level. אני משתמש בפרמיק שנקראת פירמטה, זה סוג של פרוטוקול שמאפשר לתקשר עם רכיבים של ארדואינו, כל דבר שאני אחבר אליו. הוא נועד כדי למייקרים, אוקיי? כמו שאתה רואה יש לו כזה, הוא מגיע מודפס עם כפתור ושני לדים משל עצמו, פלוס חיבורים שאתה יכול להרחיב אותם למה שאתה רוצה. סרוויים זה אקוסיסטם סופר מפותח, ילדים בני 13 כאלה שבונים רובוטים, בעיקר יוטיובים של ילדים בני 13 שבונים רובוטים, מאוד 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 מרגש, מיוצר באיטליה, ממליץ בחום להיכנס ולקרוא על ארדואינו באינטרנט. בדרך כלל כשמפתחים לארדואינו יש להם כזה ארדואינו IDE, אתה כותב קוד שהוא שוב דומה ל-C אבל הוא לא בדיוק, ואז אתה מריץ אותו, אתה עושה deployment למיקרו-קונטרולר, יש לו זיכרון מאוד מינימלי, ואתה יכול לשלוט במה שאתה רוצה, אוקיי? במקרה, פה חיברתי LED למה שנקרא פין 13, פין 13 זה ה... ואני הולך לעשות את ה-Hello World של עולם ארדואינו, שזה בלינקינג LED, אוקיי? עם סיילון JS. בוא נראה איך זה נראה. אוקיי. אתה יכול, תודה רבה. אוקיי. סבבה. זה הקוד שהולך לעשות לי את הבלינקינג שלי. זה קוד של, הוא די פשוט, אוקיי? אני משתמש במודול שנקרא סיילון, פלוס עוד מודול שהתקנתי, שנקרא סיילון פירמטה, שמאפשר לדבר עם הארדואינו. ומה שאני הולך לעשות זה אני מייצר new robot, מה שנקרא, עם silo.robot, עם מתודה שנקרא silo.robot, אני מייצר connection לרובוט הזה באמצעות ה-connection property. אתם רואים שאני קורא לזה ארדואינו, אפשר לקרוא לזה באיזה שם שאתה רוצה, בname. מבחינת האדפטר, מה שמשנה זה להגיד לו תשתמש בפירמטה, זה הפרוטוקול שאני הולך לדבר איתו. פורט זה הפורט של ה-USB שלי, סבבה, שדרכו הוא מחובר. ואז device, אוקיי? ו-devices, כרגע אתם רואים connection ו-device אחד, אני יכול לעשות את זה collection של devices ו-connectionים. ה-device שלי הוא כרגע LED, שמכובד בפין 13. אני משתמש בדרייבר LED, ואני הולך לעשות, להוציא לפועל את הפונקציה שיושבת על הפרופרטי של work, אוקיי? פשוט, נכון? קוד שמובן, די ברור. בוורק אני הולך להגיד כל שנייה, תקח את my led ותדליק או תחבר אותה, תלוי לפי המצב שלה, אוקיי? ואז אחרי שאני מגדיר את הרובוט שלי, אני קורא לרובוט נקודה סטארט, ובוא נקווה שזה יעבוד. בוא נראה. אוקיי. היא מעבבת כרגע סתם, אבל שימו לב, הנורה מעבבת,
זה נורא מרגש. בוא נסתכל על הרגע. מדהים. שוב, לא תכנתתי הרבה דברים, לא הייתי צריך להכין הרבה דברים, למעשה את הדמו הזה לקח להכין 3 או 4 דקות, והוא די פשוט. ופלוס התוספת זמן שלה להתקין את הפירמטה, שזה גם משהו שלוקח 5 דקות, ואתה יכול להתחיל לתכנת ארדואינו בג'אבסקריפט, שזה די נחמד. כן, שאלה. כן. לא. לא. יפה, נכון. זה הבעיה, אחת הבעיות של ארדואינו. זוכר שהזכרתי את טסל מקודם? סיילון ג'י אס תומך בטסל, וכשאתה עושה... אוקיי, קודם כל בוא נראה מה עשיתי. עשיתי את הפעולה הפשוטה שנקראת Node Example. הרצתי את Node. השתמשתי ב-Node כדי להריץ את הג'אבסקריפט הזה. הוא ידבר פריפריאלית עם הדבר הזה, דרך ה-USB שלי. זה אומר שאני צריך מחשב כדי לשלוט בארדואינו. יש דוגמת טסל, אם אני אעשה את אותו דבר, הוא יעשה לו פוש לקוד, ואז אני יכול לנתק אותו. למעשה טסל גם מגיע עם וי-פיי מותקן, אז אני אפילו לא צריך לחבר אותו ב-USB. בעיה עם טסל שאמרתי לך, הוא יצא לפני חודש, אז לא יכלתי להביא אותו לפה. אבל זה גם די נחמד שאתה יכול לשלוט בארדואינו עם JavaScript, לדעתי. כמובן שאתה צריך מחשב. אתה מראה ערך קונטרולר של JavaScript, סבבה, ששולט... לא, ארדואינו לא מריץ ל-JavaScript, הוא מדבר בפרוטוקול מול ארדואינו. אתה שולט בארדואינו באמצעות פרוטוקול שנקרא פירמטה, שהאבסטרקשן לר שלו כתוב ב-JavaScript כרגע. ה-Silon.js עושה איזה שהאבסטרקשן לר של פירמטה. יש עוד... רוב, הרבה מהפלטפורמות הם כאלה, חלק מהפלטפורמות אשכרה באמת מריצות ה-JavaScript על הקונטרולר עצמו. זה נחמד כי זה מאפשר לי, לדוגמה, ליצור hub מסוים שאליו מחוברים המון דברים, איזשהו מחשב, ולזה לחבר טרמומטר ו... לא יודע מה, אקסלומטר ומושן דיטקטור, ולייצר מנורה שנדלקת כשאני נכנס לחדר, שאומנם זה כזה קצת אוברקיל להשתמש בכל הדברים האלה, אבל אנחנו מייקרים, אז אנחנו, מה שנותנים לנו ניקח, מה שנקרא. אז זה נחמד, בעיקרון אני רק מריץ נוד. סבבה, אין פה שום דבר מיוחד, אני עושה node example אחד, וזה מריץ את example אחד שלי. בואו נראה עוד פלטפורם שזה משתמש בה. חילותי מראש. ליפ, מכירים? ליפ מושן. אוקיי? ליפ מושן זה מושן דיטקטור, מאוד מאוד מדויק, אוקיי? שמסוגל, בואו נראה לכם מה הוא יודע לעשות רגע, לפני. עושה כזה. אוקיי. מדהים. אוקיי. טכנולוגיה מדהימה. מאוד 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 מפותחת, מאוד מדליקה. הם עושים, יש להם תשתיות להרבה דברים. חלק ממה שהם עושים, זה הם נותנים JavaScript framework, שטכנית מתחברת ב-WebSocket. תכף אני אראה לכם איך זה עובד. וה-Silon משתמש ב-WebSocket הזה כדי לקרוא דברים מתוך המכשיר. בואו נראה דוגמה. בואו נראה עוד קצת יופי. לא, סתם. בואו נראה דוגמה. סבבה. דוגמה, שוב, קוד כבר אמור להיות לכם מוכר, הוא לא קוד חדש, כי אנחנו משתמשים באותו דבר. סיילון, require סיילון, מייצרים קונקשן, הפעם האדפטר שלנו יהיה ליפ מושן, והפורט, אתם רואים את הפורט? זה הפורט של WebSocket, שאליו אנחנו מתחברים. אוקיי? device פה די, זה די דבילי, כי אין לי חיבורים שמתחברים לדיווייס, זה רק דיווייס אחד, ליפ מושן. ומה שאני הולך לעשות זה אני הולך לתפוס את האבנט שנקרא hand, אוקיי? שזה אומר שיש ליפ מזהה שיש יד בתוך הפריים שלו, אוקיי? ואז הוא נותן אבנט עם גזיליארד פרופרטיז, אוקיי? מה שאותי מעניין זה ה-stabilized pan position. stabilized pan position זה הוא
מוודא באיזושהי ודאות מספיק גבוהה שהיד נמצאת במיקום מסוים, ורק אז הוא משדר את האיבנט הזה, רק אז הוא משנה את ה-stabilized palm position, מה שמאפשר לנו שינויים מאוד איטיים, אוקיי? כי הוא לא ייתן לנו שינויים מאוד מהירים, ה-leap motion, אבל מידע יותר אמין, אוקיי? סבבה? בוא נראה את האקזמפל הזה רץ. ואז אני זורק פשוט את את הדאטה הזה לקונסולוג, אוקיי? את הדאטה של ה-stabilized palm position, אוקיי? שזה נחמד. בוא נראה את זה רגע רץ. אוקיי. אוקיי. שימו לב ל-Y. אוקיי. מבינים? אתה זה? יש X, Y, Z. הוא אומר לי, Y זה זה, X זה זה, ו-Z זה זה. אוקיי? יש שני hands. אני לא רוצה להכניס שני ידיים, כי זה ישבור רגע את הקוד הזה, ספציפית. אבל יש שני hands, תכף אני אראה לך גם איך משתמשים בשני ידיים. שזה גם נחמד. אוקיי? שוב, Node שולט באיזשהו רכיב חיצוני. די מעניין. בוא נעצור את זה רגע. אבל שוב, זה די נחמד שהם כל אחד עובדים לבד, אבל בוא נראה מה אפשר לעשות, איך אפשר להשתמש בסיילון, ופה מגיע העניין של היתרון שלו, זה שאני רוצה לעבוד עם, בדרך כלל עם כמה רכיבים ביחד. ולדוגמה, אני רוצה שכל פעם שהפריים רואה יד בתוך הליפ מושן, יראה יד בתוך הפריים, אני רוצה שהוא ידליק את המנורה. וכשאני מוציא את היד מתוך הפריים, אני רוצה שהוא יחבא אותה. אוקיי? אז בואו נעשה את זה רגע פה. אוקיי, אז אני אכתוב my led נקודה turn on. אוקיי, איך זה עובד? שימו לב, זוכרים שאמרתי שאפשר לשים collection של connections ו-collection של devices? אוקיי, אז ה-collection הראשון שלי זה של connections, ויש בו גם את ה-leap וגם את ארדואינו. אוקיי? אותו דבר כמו שעשיתי מקודם. קולקשן של דיווייסז, שוב, אותו דבר, ליפ משתמש בליפ, לד משתמש בארדואינו, אוקיי? וזה חושף לי איזה שהם פרופרטיז על מה שנקרא my object. ועכשיו אני אשתמש במקום ב-hand event, אני אשתמש ב-frame event, אוקיי? שפריים זה האבנט שמשהו, הוא זה אבנט שקורה כל הזמן, אוקיי? הוא נורא באיזשהו, לפי הפריים רייט, זה יכול להיות בין 60 ל-120, אוקיי? פר סקנד. זה מעניין לראות מה אפשר לעשות עם זה, ובפריים אבנט שלי אני בודק כמה ידיים יש בתוך הפריים. אוקיי? אתם רואים? יש פריים נקודה hands, נקודה length. כשיהיו 0 ידיים, אני יגיד לו, תחבא את הלנד, וכשיהיו שיהיה יותר מאפס ידיים, אז אני אגיד לו, תדליק את הלד. וככה אנחנו גם יכולים לקבל דאטה על שני הידיים. אוקיי? בואו נסתכל על זה רגע. אוקיי. רואים את המנורה נדלקת ונחבאת? אוקיי, חפץ, לדעתי, הוא אמור להגיד, זה עיפרון, זה לא, יש לו pointing devices גם, אוקיי, אז הוא לא יראה את זה כיד, בואו נחפש את זה. לצערי לא, ואני לא יכול להגיד שלא ניסיתי. הוא לא מזהה פנים, אבל יש איזושהי, זה כאילו בליסט שלהם, בואו נעשה אמת. הם מתייחסים לעתים בצורה נפרדת, הם יודעים לזהות שזה יד או לא יד, בואו נבדוק, בואו מקסימום יתפוצץ לנו בפנים. אוקיי, ראיתם? אז יד הוא מזהה ועת הוא לא יזהה. אני יכול ללכת על הקולקשן של הפוינטינג דיווייסז, ואז הוא כן יזהה שיש איזשהו משהו בפנים, שוב, יד הוא מזהה. שזה מגניב גם, אבל בוא נשתמש במידע שיש לנו יותר, בוא ניצור דימר, אוקיי? די בקלות. סלחו לי שהקוד כתוב מראש, כי אוקיי, עכשיו מה שאני הולך להשתמש, אתם זוכרים את ה-stabilized palm position? אני הולך להשתמש
Y שלי, אוקיי, ב-Y property שלי, כדי להגיד, ככל שהיד שלי תהיה יותר גבוהה, אני רוצה שתדליק את המנורה יותר חזק, וככל שהיד שלי יותר נמוכה, אני רוצה שהמנורה תדלק בצורה חלשה יותר. אני משתמש פה בכמה דברים, stabilized balance position אתם מכירים, ואז אני תוחם אותו בין 0 ל-255, כי זה הטווח של הברייטנס, אוקיי? ואז אני משתמש במתודה אחרת שנקראת ברייטנס, אוקיי? שוב, קוד פשוט מאוד, קרי, JavaScript קלאסי, בואו נראה את זה רגע. אוקיי. אוקיי. אם יהיה חושך, אז זה יעבוד כמובן, זה יראה יותר מגניב, אבל אתם מבינים את העיקרון, נכון? אז זה היה חיבור בין ארדואינו לליפ מושן. האפשרויות הן כמובן בלתי מוגבלות, כי אני יכול לחבר סרבו, ואני יכול לחבר מה שאני רוצה, ואני יכול... לליפ יש תכונה מעניינת, הם מזהים ג'סטרים. למעשה, הדמו המקורי היה נוב ג'סטר, אוקיי? שהיה אמור לעשות את זה יותר טוב, רק שזה פרזנטציה, אז בואו... הקטנו קצת את הדמו להיות יותר ברור. אבל אפשר לעשות עם הג'סטרים האלה מה שאתם רוצים, swipe left, swipe right, האפשרויות לא מוגבלות. למעשה, ראיתי leap motion ששולט ב-AR drone. אתם יודעים מה זה AR drone? זה כזה drone, drone אתם מכירים, נכון? מסוק עם ארבע. אז AR drone זאת חברה שמייצרת דרונים מאוד מאוד איכותיים, יקרים גם בטירוף, וגם בזה סיילון תומך, אז הדמו שאני ייבאתי לפה קצת, אשכרה שולט עם leap motion עם היד בדרון מעופף, שוב הכל בג'אבסקריפט די בקלות, כי יש לנו מלא abstraction layers, אבל זה our tiny demo. וזה מעניין מאוד לאן זה יכול עוד להמשיך. אז אולי רוב הרובוטים שלכם יראו, לא? אתם מכירים את הסוקר? כן. אז אולי ייקח זמן עד שהל לא יפתח לנו את הדלתות, אוקיי? רוב הרובוטים נראים ככה, הרובוטים שלנו קצת חסרים, נגיד, ביכולות. זה סוקר צ'מפיונשיפ, סבבה, שמתקיימת כל שנה בין קבוצות שונות של רובוטיקה. הדברים האלה נבנים על ידי כאילו PhD'ים, אוקיי? שב-MIT וכל מיני כאלה. לרוב הם מנוצחים על ידי, שוב, הילדים בני 13 עם ארדואינואים והזה. סתם לקח לחיים. אני חושב שמה שכאילו ניסיתי להעביר פה, אני מקווה שהצלחתי להעביר את זה, זה שהגבולות של JavaScript הם לא ברורים. אנחנו לא יודעים לאן ניקח את JavaScript, אנחנו לא יודעים מה האפשרויות שתמונות בנוד. אגב, לנוד יש 130 אלף שורות קוד, ולנוד מודולס יש מיליארד שורות קוד. אז הסיד שאנחנו תומנים עכשיו, הוא יכול לצמוח די יפה להיות משהו שלא דמיינו. ואני מאחל שאתם תתמנו את הזרעים הבאים. תודה רבה.